השאלה מאוד ראשונה, שאנחנו יכולות לדבר על יצירה כקריירה, אבל בכל זאת, אחרי שאנחנו שמענו והדפנו, ויש הבדלים בין גברים ונשים או אין, והשאלה הראשונה שלי אליכם היא קודם, האם יש הבדל בין, אתם תהיו במיקרופון אחד, אוקיי, אם יש מיקרופון? אפשר להזיז את זה לכל האגף הזה? אנשי ההפקה, דרך אגב, תשימו לב שאם יש פה גברים, הם מההפקה. גברים מאוד יפה משרתים אותנו היום. אוקיי, אז אפשר להזיז את זה? כי יש פה אגף שלם שלא רואה אותנו. אוקיי, אני רוצה לשאול אתכם, האם יש הבדל בין יצירה גברית ונשית? האם אתם בתור נשים רואות הבדלים כל אחד בתחום שלה, בכתיבה, בציור, בריקוד, בשירה? מי רוצה להתחיל? סיגלית, את רוצה להתחיל. את. ממש לא יודעתי שאני רוצה להתחיל. אם יש הבדל בין... ברור, אנחנו אחרי כמה עשורים שאומניות בכלל התחילו לראות ולהישמע ולעשות אומנות. כשמלמדים פמיניזם מתחילים בסוף המאה ה-19, ואז הן עוברות מלהיות מודלים או מלהיות קמיל קלודל, אסיסטנטיות. אפשר לחפש עוד יותר לעומק, שהבנות של הציירים, הבת של טינטורטו בעצם הייתה טינטורטו. הן היו צריכות להיכנס בצורה פתלתלה ליצירה אם בכלל, ואז כשהן הגיעו להישאר בכלל, לא היה פשוט. היום, אני לא יכולה להיכנס את הארוחה להגיד את זה עשה גבר, את זה עשה אישה, כי... יש כל מיני שפות וכל מיני זרמים וטקטיקות וטעמים ומצב הרבה הבדל, יותר... אז יש הבדל או אין הבדל? כן, פחות. פחות? תמיד מעניין לפגוש את האומן אחרי שרואים את היצירה ולראות איך בהתנהלות, איך הוא ממנן. אני קוראת לאנשים באחוזים כמה אחוז אישה, כמה אחוז גבר יש בתערוכה וכמה באישיות. ודברים באים מהגוף, אני יודעת שלא בטוח שאני הפנמתי מספיק את ההרצאה מקודם, או הסכמתי, או אוקיי, אבל לתאמס... כמה דרגות סטרס, כמה דקות סטרס יש לי ביממה. ש... שרון, בואי נדבר על סטרס. סתם. יש הבדלים ביצירה שלך. את יכולה לראות הבדלים בין גברים ונשים, או בתהליך, או ביצירה עצמה? אני יכולה לראות הבדל ב... דברי למיקרופון. אני יכולה לראות הבדל באנשים. קשה לי להפריד גברים ונשים, אף על פי שאני כן יכולה להרגיש אחרי יצירה גברית או נשית. אני הרבה פעמים גם יכולה להרבב את זה. בגדול אני באמת מתחברת למה שמקודם שמעתי, שזה אנשים וזה תחושות וזה חוויות שאתה עובר. זה כמו ששואלים אותי המון פעמים על להקות, ואני לא מתחברת ללהקות, אני מתחברת לרקדנים, אני מתחברת למוטציות. אז בעצם התפיסה היא, כשאני יושבת בקהל ואני לא יודעת מי יצר את היצירות אצלכם, אני לא לגמרי אוכל לדעת האם מדובר בגבר או אישה. היום פחות, כן. היום פחות. תכף נבין למה היום פחות. צרויה. מה שלומך? אני חושבת שגם בעולם הספרותי המצב הולך ונעשה יותר ויותר שוויוני, ואני באמת מחכה ליום שבו כבר לא תישאל השאלה הזאת, שהיא עדיין עוד קצת רלוונטית, אבל אני מקווה שבדור הבא היא כבר לא תהיה רלוונטית בכלל. של ספרות נשים, של מי כתב את הספר, גבר או אישה. במובן הזה אני באמת מסכימה עם וירג'יניה וולף שאמרה שהסופר בזמן הכתיבה הוא אנדרוגינוס, ובסופו של דבר לא צריכה להיות לזה שום חשיבות. השאלה היחידה אם הספר טוב או לא טוב, אם הספר ראוי או לא ראוי, ובאמת לא אם כתב אותו גבר או כתבה אותו אישה. אוקיי. אני רוצה להגיד לכם שבעיתון, לפחות אני לא יודעת, יכול להיות שזה בגלל שאני מכירה דברים וכולי, אני יכולה לראות הבדלים מאוד משמעותיים בין כתיבה של גברים ונשים. לפחות ברמה של עיתונות, יש גם בבחירה של הנושאים, וגם בהתנהלות, גם באיך ששמים את זה על הנייר, אבל שוב, יכול להיות שזה בגלל שזה כתיבה עיתונאית,
אני כן יכולה לראות את ההבדלים. את אומרת שבתחום הזה של כתיבה ספרותית עמוקה ואמיתית, לא הכתיבה שלנו? כן, אני חושבת שכמו שדובר קודם על אנשים, אז הכתיבה צריכה להיות אנושית. לא נשית, לא גברית, אנושית. יהודית, את אמרת פעם שאין רוק נשי, אין דבר כזה רוק נשי. זה נכון, או שסתם כתבו עלייך ואסור להאמין לעיתונים? אני התחלתי כאילו את המחקר מהתוצאות שלו בעצם, כאילו, ואז התחילו לפרק אותי לגורמים, אבל אני יוצרת מגיל 14-15, בלי לחשוב, טוב, עכשיו אני מתחילה רוק נשי, או פשוט הייתי ילדה שנמשכה מאוד חזק לעשות מוזיקה, והיום כאומן בוגר, אומנית בוגרת, אני יכולה להיות מי שאני רוצה מאחורי היצירה. זאת אומרת, להבדיל מעיתונות, בעיתונות, אז אתה, המגדר שלך הוא חשוף בעצם הגישה, או אפילו במפגיע, אבל כאומן את יכולה להיות מי שאת רוצה. זאת אומרת, אני גם על הבמה, באמת אני מרגישה אנדרוגינית לגמרי. זאת אומרת, יש שירים שאני אישה שבירה, ויש שירים שאני קאובוי, ויש שירים שאני, לא יודעת, איזה מין חיה, או את יודעת, זו הפריבילגיה של במקום להיות משוגע בבגד משוגעים, אתה מי שאתה רוצה, ובאופן חוקי. וגם מתפרנס טוב מזה, אז בכלל זה שילוב מנצח, לא ספק. בואי נדבר על הילדה הכי יפה בגן, בסדר? אני כאילו, זה קטנוני לדבר על הילדה הכי יפה בגן? לא, בכלל לא, זה קטנצ'יק. זה קטנצ'יק? כן. אוקיי, איך אפשר להיות עצובה כשאתה הילדה הכי יפה בגן? מישהו היום היה כותב שורה כזו לדעתך? כן, למה לא? כי בכל יצירה צריך להיות קונפליקט. אז זה הקונפליקט שבשיר הזה. כי אם היא רק יפה, והיא רק זה, והיא רק זה, ואין לא נשאלת שום שאלת נגד, אז זה משעמם. אז, אבל פה זה, וכמה שמביטים, ובכל זאת, זאת אומרת, היא גם יפה והכל וזה, אבל היא עצובה. ודווקא זה שולח אותנו להסתכל לאיזה עומק, שאני מבחינתי כל שנה רואה את זה בעוד מימד, גם דרך הילדים שלי וגם דרך עצמי. אם אני אקרא לעצמי ילדה גם במרומי שנותיי, המקום הזה של הילדה, בטח ש... זאת אומרת, אף פעם לא הייתי יפה בתוכי, ונגיד אם היום אני קצת חושבת שאני יפה, אבל זה כבר הייתי ילדה, אז כאילו, אז גם הקונפליקט הוא מאוד מאוד חזק, כי זה כבר היה, ואוי חבל שלא הייתי שם לדעת את זה, כי את יודעת, ויש מלא מלא דווקא מתח מאוד מעניין בתוך השיר הזה, ולשאלתך כן, אני ממשיכה לשיר את השיר הזה עד היום, כי גם הקהל מכריח אותי לעשות את זה, אז אין לי ברירה, והאמת שאני עושה את זה בכיף. וכן, זה יפה שיש בו עומקים, הוא לא סתם איפה העוגה. זאת אומרת... זה דרך אגב שיר אנדרוגיני, ואנחנו... שרון, בואי נדבר על דוגמנות. מסכימה לדבר על דוגמנות? לא כל כך, אבל אפשר. בסדר, כן. לא, אני רק... מישהו זוכר פה את השם דבי הס? אוקיי. דבי הס הייתה מלכת היופי של ישראל ב-1982. וכשהיא הגיעה לתחרות, היא הייתה חיילת ב-19, והיא הייתה קצת אמריקאית כזה במקור, וכל מה שדיבר איתה הבין שלא מדובר בחומר הרגיל, בלי להעליב את החומר הרגיל, היא לא רוצה להביא שלום עולמי. זה משהו אחר. ואז שאלו אותה, מה בחורה אינטליגנטית כמוך עושה בכזה מקום? אני מזכירה לכם שזה היה 1982, והיא ענתה, רציתי מכונית. והיא זכתה במכונית, שהביאה אותה לאוניברסיטה, ללימודי פסיכולוגיה, והיום היא מלמדת פסיכולוגיה. זאת אומרת, היא לא הפכה לסלב, היא לא הפכה... היא הפכה לפסיכולוגית. וזה נשמע שוב משהו מהפמיניזם המעשי, היכולת הזו כאילו לקחת פרדיגמה, כי אף בחורה יפה וחכמה לא רוצה להגיע למקומות האלה, וגם גם בדוגמנות יש איזה סוג של סטריאוטיפ. או לא. האמת שהגעתי לדוגמנות מאוד במקרה. אני הייתי ילדה היפית יחפה ברחוב, ומי שניגשה אליי ושאלה אותי אם אני רוצה להצטלם, והאמת שממש רציתי להצטלם כי רציתי להרוויח כסף, והתחלתי להצטלם, ומאוד אהבתי את זה, אבל היה לי קשה עם כל העולם החיצון. היום, כשאני יוצרת, אני מאוד רוצה להתחבר לעולם האופנה.
אני מאוד אוהבת אותו, ואני חושבת שמשהו מאוד מקביל למה שאנחנו עושים. אז יש לי המון הערכה, פשוט אני לא כל כך רוצה להיות במקום, בפרונט של זה, אבל ההתעסקות ומה שקורה שם, אני מעריצה. אז אם יש מישהי פה מעולם האופנה, מוזמנת לפנות לשרון אחר כך, ואולי מהכנס הזה יצאו שיתופי פעולה שכולנו נקרא אליהם בהמשך. סיגלית, יצירה זה משהו שאת בוחרת, את נולדת בתוכו, לתוכו אפשר ללמוד אותו. זה קריירה שאת בוחרת או היא בוחרת בך? טוב, זאת השיחה שהייתה לנו. זאת השיחה שהייתה לנו. לא בוחרת ולא שום דבר. אני רוצה רק להגיד, כשגם אנחנו מדברים על אומנות ויופי, וזה אי אפשר לשים רגשי אשמה במקום הזה, בחיפוש אחרי יופי, ובחיפוש אחרי קהל, והקהל הוא מפוצל. לחיות כפיים, דפנטלי. ואנחנו קורצים לקהלים שלנו, ואנחנו... אני במקרה, אני זוכרת את גיל 3-4, דווקא הייתי צריכה מאוד להיות entertaining, התחלתי בתור המשעשעת המשפחתית, עברתי ללמוד מחול בצורה ולמשטר ולהתנסח, זה היה השפה הראשונה שלי של בתוך האומנות, ואז קולנוע ואז אומנות פלסטית, ואין לבחור, כי אני לא חושבת שאני עוד גם פעם ידעתי לעשות משהו אחר יותר טוב, וגם you can run but you can't hide, ניסיתי ללמוד איזה תוכנה לזה. אז תמיד שיריינתי, עשיתי כסף ממלצרות ומלעבוד במאפיות ושמרתי על עצמאות כדי שאני לא גם, לא היה לי נוח לשעבד את היצירתיות שלי לשום דבר אחר חוץ מבדיוק את מה שאני אהבתי והייתי צריכה לעשות ולהגיד. ניסיתי בצבא אפילו להיות יצירתית, שכמעט זה יכל להיגמר יותר בעייתי שם היה לי. אז את אומרת בעצם כל חייך הובילו אותך, או כל מה שקרה במהלך החיים הובילו אותך לקריירה הנוכחית? את בכלל קוראת לזה קריירה? לא, זה וויס. יש לי קול. קוראים דברים, צריך גם לשרוד בתוך מערכת גברית, זה גם לא כל כך משנה. בסוף אנחנו רואים אומנות, היא נראית טוב, שומעים אומנות, קוראים אומנות, אבל המערכת היא... הקול לא רוצה להפסיק. זאת אומרת, זה סוג של קול פנימי שמוביל אותך למאבק. אבל זה מאבק טוב? זה מאבק רע? זה מאבק מרתק. אני מוקפת בגברים שעוזרים לי, ונשים גם, שהצטרפו עכשיו לצוות שלי, ומלכתחילה גם ב... זה מאבק לטוב ולרע. זה החיים שלי. צרויה, את התחלת לכתוב בגיל מאוחר יחסית. לא, התחלתי בגיל מאוד מוקדם דווקא. נכון, כן. בגיל מאוד מוקדם, אבל זה התפרס... זהו. ספרי לנו את הסיפור. ספרי את הסיפור, למה שאני אספר אותה. כן. התחלתי לכתוב בעצם בגיל 6, לא מדובר על יצירות מופת, אלא על שירים מאוד עצובים על חתולים וכלבים, שנדרסו, שמתו, שהלכו לאיבוד. אולי יהודית יכולה להנחין אחד. כן, נכון. כתבתי קינות. אבל אין ספק שהכתיבה בחרה בי הרבה לפני שאני בכלל יכולתי להבין מה קורה איתי, היא הפכה לחלק מרכזי מהזהות שלי בשלב מאוד מאוד צעיר ומוקדם. מה שכן, אני באמת שאלתי את עצמי כמה שאלות לקראת הכנס הזה, כי לקח לי הרבה שנים להתייחס אל העיסוק הזה, שהוא באמת עיסוק מרכזי בחיי, כאל קריירה. ואני ממש שאלתי את עצמי בימים האחרונים, האם אני אשת קריירה? ניסיתי לחשוב מה זה בעצם אשת קריירה, בסטריאוטיפים הכי הכי פשוטים. למשל, נדמה לי שאשת קריירה קמה נורא מוקדם בבוקר, לובשת חליפה, אוספת את השיער, משאירה את הילדים למטפלת או לאופר, הולכת לעבודה, חוזרת מאוחר. והיא תקיפה, והיא אסרטיבית, והיא מפחידה קצת, והיא החלטית, והיא מספיקה המון. ואז אני מסתכלת על עצמי, ואני חושבת, אני רוב הזמן עובדת בפיג'אמה. אז אני אשת קריירה או לא? אני כותבת בבית, אני כל הזמן בבית. עם פיג'אמה לא מסתרקת לפעמים, אפילו ימים שלמים. לא מספיקה הרבה, עבד של הילדים שלי. אז מה אני? זה באמת
נכנסתי לאיזה מין תחושת פיצול בעקבות הכנס דה מרקר הזה, שמצאתי את עצמי פתאום מופיעה בתור אשת קריירה. מצד שני, מה לעשות? זה נכון שהעיסוקים האלה, שהכתיבה שאני כותבת בפיג'מה, בין לבין גם עושה כביסה מדי פעם, זה נכון שהספרים מתורגמים להרבה שפות נקראים על ידי אנשים רבים בארץ ובעולם. אז כנראה שזו כן קריירה. אבל בניגוד לקריירות אחרות, שאולי נשים כאן בקהל חוות ואתן מכירות, אני חושבת שמה שקשור ביצירה הוא יותר מתעתע. כי אני חושבת שכולנו כאן לא יודעות מה לעשות כדי, נגיד, להצליח. אם הצלחה היא איזה מדד לקריירה. אני יודעת מה לעשות כדי להצליח בכתיבה. כדי שהספר יהיה הכי מדויק, שכל משפט יהיה הכי אמיתי ועמוק ומדויק שאני יכולה. זה לא מבטיח הצלחה מסחרית. זאת אומרת, אין קורלציה בין זה לבין הצלחה מסחרית. כך שכל המדדים כאן מתעתעים ומעורבבים. נניח הספר שהכי הצליח אצלי, חיי אהבה, נכתב בתנאים הכי בלתי אפשריים, בחופשת לידה, עם תינוק על הידיים, הכי מעט זמן אפילו, זה הספר שכתבתי הכי, בתקופה הכי קצרה, ובכל זאת הוא הביא לי את ההצלחה הכי גדולה. אז כל המושגים האלה שאולי יותר ברורים במקצועות אחרים, אני חושבת שבתחום היצירה העניין של קריירה ושל הצלחה הוא מבלבל, הוא לא ברור. ולכן אם את שואלת אותי על איזה טיפ, הייתי אומרת לעשות את הדברים מתוך אהבה. לא כדי להצליח הצלחה חיצונית, כי אנחנו ממילא לא יודעות מה יביא הצלחה, אלא פשוט לאהוב את מה שאנחנו עושות ולעשות אותו בהתרגשות כל הזמן, וזו כבר הצלחה, פנימית לפחות. יפה. תודה. יהודית, את אשת קריירה? קרייריסטית? מה זה המילה קריירה בעצם? מה זה? זהו, זה אישה שלובשת חליפות ואוסף את הסרט. אני, המראות שהכי נוגעים לליבי זה שאני רואה אישה לבושה בחליפה מעולה, עם עקב מאוד גבוה, עם תיק מעולה, עם פלאפון, עם אייפון, סליחה, פלאפון, לי יש את הנפתח הזה. כמה כאלה יש פה בקהל? אם יש, לפי הטלפון שלי אני ממש, לא רק, לא אשת קריירה, אני עגלונית מהמאה הקודמת. אבל שהיא רוצה להיות אישה מושלמת בגן שעשועים אחר הצהריים עם התיק וזה, מנדנדת את הילד וסוגרת עסקאות עדיין מהבוקר. זאת אומרת, זה המראות שלי הכי קשה לראות. זאת אומרת, יש משהו ש... אז מתי את מורידה את המסכה הזו ומתי את קוראת למה שאת עושה הצלחה? זאת אומרת, מתי זה נקרא? גם כשאומרים הצלחה, יכול להיות שאתי בפסגת העולם אובייקטיבית נגיד, אבל את עדיין הרעב יהיה כזה בור שלעולם את... כן, אבל עדיין לא הצלחתי. אני זוכרת שפעם אילנה דיין ראינה את זה שעומד בראש בנטון. היא שאלה אותו בתוך הטירה שלו המדהימה עם כמה מפלסים באיטליה, במקום הכי באמת חלום של מקום. יושב ככה במשרד מפואר ושואלת אותו, מתי היה הרגע שאמרת לעצמך, עשיתי את זה? אז הוא אמר לה, זה עוד לא קרה. וזה כאילו מצחיק, אבל יש בזה משהו מאוד מאוד עצוב, כי דווקא אין קצה לדבר הזה. זה כמו פאטה מורגנה, העניין הזה של הצלחה, או זה, אתה, ככל שאתה תואם מזה, זה גם עניין של אופי. ככל שאתה תואם מזה יותר, זה מתרחק יותר, והבור... שממנו כל אחד מאיתנו בא, אין אחד שבא לא מאיזשהו בור, מאיזה הילדה הלא יפה, או נגיד אפרופו השיר. אז ככה שלקרוא לזה הצלחה, זה הכל מילים, את יודעת, קריירה, הצלחה, האם הקריירה שלך התחילה? לא, אולי לא. זאת אומרת, ואת כבר בחליפה, ויש לך כבר את התנועה הזאת, על הנדנדה, אבל עדיין הקריירה שלך לא התחילה, ובטח ההצלחה עדיין לא הגיעה. אז את יודעת, זה נורא נורא עניין אישי, ואני כבר שעברתי את גיל 50 ומתקרבת כבר הלאה, אני נרגעתי בעניין הזה. זאת אומרת, אני מרגישה שאני הגעתי. זאת אומרת, הגעתי למקום שאני רוצה שיהיה לי מעניין. זאת אומרת, כבר אין לי את ה...
מטרה הבאה. אין לי מטרות. אני נמצאת בתוך המטרה שלי כבר. זאת אומרת, וזה חדש לי, וזה דבר, עניין של גיל, וזה עניין של שייפתי את האבן הזאת ככה, שמבחינתי היא קרובה, לא למושלמת, אבל קרובה להיות כזאת שנעים לחיות איתה קרוב ללב. עם מה שייפת אותה? אני ראיתי, אני שמחה להגיע לשם. איך שייפתי? כן. הרבה, תשמעי, זה... כי לי יש המון אמפתיה ל... הדבר הזה? כן, יש לי אמפתיה. דרך אגב, למי שטוען אמפתיה לדבר הזה? כולם. מי שהיא לא עמדה פה... לא מכירות את זה, ברור. זה לא פתטי בעיניי. זה תשוקה, זה התשוקה. לא, זה נשים שכנראה לא נשענות על גברים, גם לא בונות עליהם. אז אני בכלל לא רואה את זה ביחס, אני רואה את זה ביחס לעצמי. זאת אומרת, אני תמיד הייתי הציר של הכוחות שלי, אולי בגלל איך שאני. זה מתנה. זו מתנה, את יודעת, זה כאילו, זה כמו בכל אודות אימא של אלמודובר, שהוא אומר שאומן נולד עם שני דברים, הוא נולד עם הכישרון ועם שוט. ואנחנו הולכים עם המתנה הזאת ביד אחת, ועם שוט ביד השנייה, ויש המון המון כאב וסבל, ואני חושבת שמהכאב והסבל אני, אני לא יודעת, התמזל, לא התמזל, אני עבדתי מאוד קשה כדי קצת להניח לעצמי, להמשיך ליצור, אני ממשיכה ליצור והכל, אבל קצת פחות כואב, זאת אומרת, קצת פחות מהמקום של השוט, זאת אומרת, וזה משהו שאני מרגישה שנעים את ה, אני יודעת כמה העשורים הבאים שנותרו, לחיות בהרגשה של יש ויש את העכשיו. אבל יפה, השאלה היא רק, אני חושבת שזה מקום שאנחנו כולנו באמת היינו רוצות להיות בו, והשאלה היא רק איך מגיעים לזה יותר מוקדם. זאת אומרת, אני באמת שואלת את זה כי אני מתחבטת את זה. את רוצה יעילות, את רוצה... כן, אני רוצה יעילות. אני רוצה ליהנות מהחיים, כאילו. אנחנו, אין לנו זמן. איפה החיים שלי? טוב, שיש תינוק, דרך אגב, אחד מה דברים שאומר דוקטור יעל דורון דווקא בעניין הצלחה וכולי, אפרופו אנחנו מזכירות את זה פה, זה היכולת שלך להצליח נובעת מהזיהוי המאוד מוקדם של היכולות שלך. זאת אומרת, הוא אומר שככל שאתה מזהה יותר מוקדם את המקומות הנכונים לך, ככה אתה תצליח בהם יותר. זאת אומרת, אם אתה בגיל 50 הבנת שאתה במשך 30 שנות קריירה היית במקום הלא נכון, יהיה לך אחר כך יותר קשה להצליח בקריירה הבאה שלך, לעומת אם אתה התחלת בגיל מאוד צעיר, כמו כן, את התחלת לכתוב בגיל 6, ואת גם כן בגיל מוקדם, כולכן התחלתם בגילאים מאוד מוקדמים, אבל איזה סיפור זן כזה אומר שאדם צריך לטפס על ההר, להשאיר הרבה חללים אחריו, כדי להגיע לראש ההר ולהסתובב אחורה ולשאול, למה טיפסתי? למה הייתי צריך את כל המאמץ הזה? אבל אתה יכול לעשות את זה רק כשהגעת לראש ההר. אז מה שאני שואלת את כולכן זה כי אתם נשים מאוד מצליחות, גם אם אתם לא חושבות את זה על עצמכם, גם אם לא נוח לכם עם המושג הזה, אתם נשים שהגעתם למקום מאוד מוכר ומצליח בפרמטרים אובייקטיביים, איך עושים את זה בלי לעבור את גיל 50? קודם כל, איך עושים את זה? בלי לעבור את גיל 50? יחסית יותר מוקדם. אני רוצה... קודם כל, אני... כן, אני רוצה מהר, כן. רוצה מהר. שאלה אם אפשר לעשות את זה מהר, אני לא יודעת. קודם כל, למה, זאת אומרת, מה המשמעות של מהר? זאת אומרת, זה תבשיל טוב, צריך את הזמן שלו. ולפעמים אין סבלנות לאורז, נגיד. וכשמשתוללים עם האש, לא יעזור, האורז לא יצא טוב. וסבלנות, זה אגב, אני מבשלת המון, זה אני עושה יותר מלכתוב שירים, דרך אגב, ממש. זה הנאה גדולה בשבילי. וקודם כל, לשאלתך, אם לא נוח לי, מאוד נוח לי, ולהכיר בזה שכן, הצלחתי, ונוח לי עם זה, אני שמחה עם זה, אני מרגישה ש... את יודעת, זה שלי, זה דבר ששלי, שעבדתי באמת בסבלנות רבה, ואני מוכרחה להגיד, בלי להשאיר חללים, מה שאתה אומרת, טיפסתי על ההר, בלי להשאיר חללים. ממש ממש לא. ואם השארתי חללים, אלה חלקים שלי, שהשארתי מאחורה. זאת אומרת, טיפסתי על ההר, העבודה הסיזיפית הזאת, שבסופו של דבר מגיעים אולי לא לראש ההר, אתה מרגיש את אוויר הפסגות המקפיא, ואתה מרגיש גם את הבדידות הזאת ש... הרבה פעמים יש קרוב לצמרת שהיא לא תמיד נעימה. ובמקום הזה אני מושיטה ידיים לאנשים הצעירים
שיש להם תמיד מה ללמד אותי, או נגיד שהושפעו ממני ויש להם לתת לי משהו שהוא סינרגי, שאת אמרת משהו קודם, גם כן משהו של, של הדבר של הצירוף של כמה דברים שהופך למשהו יותר טוב. אני משתדלת מתוך הבדידות הזאת להושיט ידיים וגם לעזור לצעירים וגם להיעזר בצעירים, כדי להיות מחוברת לעולם של שאיכשהו, שכולם בדרך אליי שם, כי הבדידות היא בלתי נסבלת, ורוב הזמן זה לבד בפיג'אמה באמת, ומול הדברים, מול הכלים. זה מסיבת פיג'אמות ביחד. זה מסיבת פיג'אמות. מסיבת פיג'אמות, כל אחד יושבת פרועה מול המחשב שלה, ולא יוצא לי כלום היום. אבל... לא שמה. מה? את לא בפיג'אמה? לא בפיג'אמה, ואני גם לא... לא, אנחנו דוגמניות בפיג'אמה. שרון, כן, תתייחסי לפיג'אמה. לא, אני פשוט... האמת שאני קצת מקנה בך, כי זה נשמע מקום שנורא טוב להיות בו, וזה לא שאני כן יכולה להזדהות במקומות קטנים, אבל אני מרגישה ש... ככל שאני גודלת, אני עוד יותר בודדה, עוד יותר חושבת שאני לא מבינה מה זה הצלחה בכלל. המילה הצלחה, לפרק אותה, אני לא... מבחינתי אני ממש לא מצליחה. אני חייבת לעשות את מה שאני עושה, כי ככה אחרת אני אהיה עוד יותר עצובה. אז אין לי לאן לברוח בעצם. אם אני עושה את מה שאני עושה, אני בודדה, עצובה ומדוקת. אם אני לא אעשה את זה, אני עוד יותר עצובה, בודדה ומדוקת. אז... אני אגיד לך, העסקה שאני עשיתי היא עסקה שהיא lose-win situation. זאת אומרת, אני נתתי שנים והוא נתן לי שכל. זאת אומרת, אז אני הפסדתי, אני מופסדת בשנים. זאת אומרת, אני השתמשתי ברוב המכסה שקיבלתי, הרוב מאחוריי. אבל אני שמחה עם זה, זאת אומרת, בסדר, הפסדתי זמן, בזמן, מה שנשאר, נשאר, זה one way, מה שלא יהיה, אבל אז אנחנו, יש בינינו עוד איזה 20 שנה לפחות, את יודעת, אז אני מכירה ומבינה את מה שאת מרגישה. אבל... יש לי עוד סיכוי, את אומרת. לא, זה מה זה סיכוי, זה גם אין לזה מטרה, וזה גם נורא עניין של אישיות. אבל מה יכול להקל, מה יכול להקל על שרון? על שרון ועל כולנו. לא, אני חושבת שפשוט צריך להשתחרר מכל המחשבה על המטרה הסופית, על ההצלחה, על נניח, אני לא יודעת איך, בתחום שלך, בתחום שלי, אסור לכתוב ספר מתוך חרדה האם הוא יצליח, או להתעסק בכלל בסוגיה הזאת. מה שחשוב זו עבודה, מה שחשוב זה, זו הכתיבה. העבודה היומיומית, שהיא בעצמה סיזיפית, אבל לפחות יש לה עקרונות ברורים. זה באמת למשוך איזה עגלה על ההר כל יום, עוד מטר, עוד צעד, שני צעדים, יש ימים טובים, יש ימים רעים. זאת העבודה שלנו, זה הגורל שלנו. אבל אפשר אולי להפריד גם בין... פה יש הפרדה של תנאים, היא צריכה תנאים. אני צריכה תנאים. אנחנו עובדות בעולם, לא בישראל. נכון, כן. יחסית, אנחנו על מטוס חצי מהחודש נראה לי. אוקיי. וצריכה מקום לחזרות, וצריכה לשלם רקדנים, ואני צריכה, אני מחזיקה צוות, אז יש... זה... אני גם חייבת להגיד שאני אף פעם לא... תקרת זכוכית, יש גם קירות זכוכית. תא של אייכמן. לא ניסיתי לעשות משהו בשביל להצליח, או אני והקיצור, אין קיצור זמן, ואני אוהב את הזמן הזה, וזמן זה דבר נפלא, זה חלק מהרעיון. אני רק, מה שניסיתי להגיד זה שככל שאני יותר יוצרת, אז אני יותר עצובה, כי אני מגיעה למקומות עמוקים, קשים, וכמעט שלוקחים אותי מהעולם. ולא משחררים לי מקום... מוכרים לך המון כפיים, ומפרגנים לה. המון כפיים. תפסיק. המון כפיים. יש פה איזה אלכוהול, אפשר קצת לשתות משהו. זה גם וואו, איזה יצירות יוצאות מהעצב הזה, כאילו וואו. כאילו, אם את תהיה יותר עצובה, מה יקרה אז? אל תהיה יותר עצובה. אבל זה לא, זה העניין של... לא, זה לא זה. אבל זה הכלי, זה הכלי. רגע, שרון, אני מכירה אותה מגיל 10. את מכירה אותה מגיל 10? רקדנו ביחד. רקדנו ביחד. באמת, כן? כן, כשאני קרסתי, קיבלה את הסולואים שלי. אוקיי, היא מאוד מוכשרת. כן, שרון, תמשיכי. לא, שאני לא מנסה להגיד שאני כזאת עצובה. זה לא ניסיון כזה, אבל אני פשוט מנסה להגיד
עכשיו עשינו עבודה, אני מדברת עשינו כי אני עובדת בשיתוף עם הבן זוג שלי, עבודה חדשה שקוראים לה עבודה של חופש, ורוב העבודה אני יצרתי עם עיניים עצומות, וממש התחברתי למקום אחר, ואני אומרת עיניים עצומות כי כשאני פותחת אותם, אז אני באמת מרגישה לבד, אתה מרגיש שאין לך עם מי לתקשר, וככל שאתה יותר ויותר הולך למקומות האלה, אז אתה בספירה אחרת. אני מקווה שעם הזמן אני אבין שאפשר בספירה הזאת גם להגיע למקומות נחים שאני אנוח בהם. כרגע זה עוד לא שם. אני חושבת שהמושג הזה לבד, אנחנו, גם מי שלא נכנה ביכולות האלה שלכן, של היצירה, אני חושבת שאנחנו מכירות אותו. נכון? נכון? כן? או לא? עורכות דין, פרסומיות, מנכ"ליות, רואות חשבון, לא מרגישות לבד המון המון פעמים? התחושה הזו של בדידות היא תחושה אמיתית, היא תחושה עמוקה. זה הבסיס של הכל, זה כל אחד, זה לא קשור למקצועות הצלחה או עושר. כן, כן, גברים לא? גברים לא מרגישים לבד? בסדר, אוקיי. כן, גברים לא מרגישים לבד? יש פה גבר שאפשר לשאול? לא כמונו. אוקיי, סיגלית. התייחסות לנושא הזה. למה? תגידי משהו. משהו. תודה. את מרגישה נוח. את מרגישה נוח במקום שאת, אני חושבת שיהודית באמת מציגה פה תחושה נינוחה וטובה ורגועה ושמחה במקום שבו את נמצאת. אני יודעת שלרוב אנשים זה מקום שקשה להגיע אליו, אם לא לכולם. קודם כל, כל היוצרות פה, אני חושבת, התברכו בצאצא, שזה לא מובן מאליו, כי היא יוצרת שגם צריכה לזה וגם לנסות וגם קצת למכור וגם למצוא דרך להביא ילד או לעולם. זה הולך ונהיה, אני חושבת שהעולם נהיה קשה, ואני גם על זה אומרת תודה שיש לי ילדה, שבגן שלהם הם החליטו באמת להשאיר את הילדה הכי לא יפה בגן, ו... יש להם איזה עניין שמה. ככה הם החליטו, באמת? כן, הוא. לא יודעת, או משהו, הפכו את השיר או משהו. גן אנתרופוסופי, אז בכלל בטח הגננת אמרה, לא, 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 שיר על שקדיה פורחת. אז הלך לי הקו רצף. את נמצאת במקום של השלמה עם המקום שאת נמצאת בו, את שמחה, את רגועה, את מרגישה מצליחה? לא, אני פחות חזקה. למשל, הגיל שלי אומר שאני לא יכולה להרים חתיכת ברזל שהייתי מרימה חמישה. גוף של רקדנית, גוף של פסלת, אז אני צריכה, כאילו, אבל להמשיך את התשוקה, את האסנס, להמשיך ולהתעקש וליהנות ביחד עם האתגרים הרבים. וליהנות. שגדלים, כל הזמן האתגרים גדלים. וליהנות. לנסות, תודה. ליהנות. כן, לנסות ליהנות מהדבר שאנחנו עושים 12-13 שעות ביום, זה נשמע לי כמו יצאה טובה. צורה, אנחנו דיברנו על הגדרת ההצלחה של אישה, ואנחנו יודעים שנשים הרבה פעמים מגדירות, או כששואלים אותם למה אתם מצליחות, אז הרבה פעמים הן אומרות בי על המזל, או בי על שהייתי במקום הנכון, בזמן הנכון, בעוד גברים בדרך כלל יגידו, כי אנחנו מוכשרים. מה את אומרת על העניין הזה? את הצלחת כי. יואו, זה ממש... איך אני אצא מזה, אני לא יודעת, כן. אני חושבת... נכון, אומרים לה שהיא מוכשרת. הנה, הם אמרו. אבל תראו איך היא מתפתלת כאן על הבמה, אישה כל כך מוכשרת. למה כל כך קשה לנו להודות שאנחנו מוכשרות? לא, אני אגיד לך, זה לא... אני יכולה לומר שאני באמת עבדתי קשה. אני יכולה לומר שעם השנים למדתי, וזה אולי מתקשר למה שנאמר כאן על הבדידות, אני דווקא עם השנים גיליתי שאני הרבה פחות בודדה. ככל שניגשים אליי קוראים, ובעיקר קוראות בכל מיני פגישות ספרותיות או מכתבים, או בכל מיני דרכים, ואומרות לי שנכנסתי לליבן, לנשמתן, לחייהן, אז אני גיליתי שאני באמת הרבה פחות בודדה, וגם הבדידות הזאת של הכתיבה, אני יודעת שבסופו של דבר תוביל אותי לכל מיני חיבורים. אז אני מניחה שהצלחתי גם בגלל זה שהספרים שלי, שכתובים באמת באופן מאוד אינטימי, נגעו נגיעות אינטימיות בלבבות, בנפשות של קוראים. יחד עם זה, אל תיחסו עליי, זה גם מזל. כי יש גם הרבה סופרים, סופרות, מוכשרים ומוכשרות
שזה לא עובד ככה. אז אני באמת למדתי שבתחום היצירה צריך עוד משהו מלבד היכולת, מלבד כישרון, מלבד התשוקה. צריכים עוד דברים. צריך לפעמים גם להיות במקום הנכון, בזמן הנכון. נניח מה שקרה לי בגרמניה, שבאמת הביא את הספרים שלי להיות שם רבי מאחר מאוד גדולים, זה אין מה לעשות, זה כן קשור באיזה תוכנית טלוויזיה שבחרה דווקא את הספרים שלי להיות נידונים בה, וככה זה קרה. אז אולי גבר היה אומר אחרת, אבל אני חייבת לראות את להיות נאמנה למציאות ולראות את התמונה כולה. אני מניחה שזה שילוב גם של יכולות וגם של מזל, כן. אוקיי, אז אני רוצה משפט אחד מכל אחד מכם. עומדת בפניכם בחורה צעירה שנכנסת עכשיו לשוק העבודה, ואתן רוצות לתת לה טיפ אחד במשפט אחד, ואז אנחנו ניתן גם לקהל לשאול שאלות. יש לקהל מיקרופונים, נכון? כן? גלית? אסף, אנחנו ניתן לכם 5 דקות לשאול שאלות. סיגלית, שנתחיל איתך, משפט אחד או שניים שאת היית רוצה להגיד לאישה צעירה מה לעשות או מה לא לעשות. לא לפחד, לזהות את הפחד. הפחד הוא... זה לחשוב, לא לחשוב יותר מדי, לא לדבר יותר מדי ולא לפחד, לעשות. אוקיי, מצוין. שרון. אני חושבת שהייתי אומרת לא לנסות להצליח. פשוט לוותר, להשתחרר, לאהוב, ללכת עם הלב. יפה, צרויה. כן, בנוסף למה שנאמר כאן, שאני באמת מסכימה שההתכוונות להצלחה לא תמיד מביאה להצלחה, ולכן צריך לשכוח מזה. הייתי אומרת לא לוותר לעצמך, לדרוש מעצמך, אבל גם לא לוותר על עצמך, ולחיות בתוך המלאות של החיים. לא לוותר לא על משפחה ולא על ילדים ולא... הרבה פעמים הזמן הוא נורא חשוב, אבל הוא לא הגורם הבלעדי. לפעמים בשלוש שעות של עבודה אפשר ליצור את הדבר הבעל ערך יותר מאשר ב-13 שעות של עבודה. כך שלנסות לחיות בתוך המלאות הזאת ובתוך הסתירות שאנחנו כולנו מתמודדות איתן, של ילדים, משפחה, עבודה, לא לוותר על שום דבר. קצת על הזמן, זה לא נורא. קצת על ההתעמלות אולי גם, או לא. על ההתעמלות? לא. בעיקר לא על ההתעמלות. יהודית. כשאת אומרת שוק עבודה וזה, אז אני חושבת שזה לא נכון לגבי אף אחת מאיתנו, כי לשאול לאומניות על שוק עבודה זה כאילו שזה פרדוקס כזה, כי אנחנו לא בתוך שוק העבודה במובן הזה של לבוא לבוס. אנחנו בפיג'מה. אנחנו בפיג'מות שלנו. שוק העבודה של הפיג'מות. את באה לפיג'מה לרעיון עבודה. כאילו זה... זאת אומרת, זה לא, אנחנו לא באות לשרת מנגנון, אף אחת מאיתנו, נגיד, את באה לבוס ורעיון עבודה, או נותנת איזה רזומה וזה, אני חושבת שזה לא נכון לאף אחת מאיתנו. אני יכולה מהמקום שמייצג אולי את כולנו פה, להגיד ש... לא יודעת, להישאר בריא, במובן הזה של... בריא בנפש, זאת אומרת, כי נגיד אם אתה מקבל את הבוסט הראשון ואת ההצלחה הראשונה, במושגים שלי זה שיר, אז שיר אחד שלך נורא הצליח ברדיו, מאותו רגע בעצם מתחילה הנפילה. זאת אומרת, ומכאן להחזיק, העניין הוא בריאות נפשית, הדברים שקיבלת מהבית, האופי, אני יודעת שאני, את הצניעות של אימא שלי, זה משהו שהוא הבריאות הבסיסית שלי. העניין הוא שאימא שלי תבוא אליי ותגיד לי, את יכולה יותר להשוויץ, זה בסדר. כאילו, ואימא שלי באמת בן אדם כמעט ספרטני במובן הזה של כל הזמן אומרת להצניע לכת וזה. ובמובן הזה אני חושבת שקיבלתי מזון טוב שגרם לי להיות חרוצה ולראות את ההצלחה שקרתה לי אתמול ככישלון של מחר. זאת אומרת, זה הכריח אותי להגיד, אוקיי, אז עכשיו אני צריכה להיות עוד יותר טובה ולשבת עוד יותר, ולא להגיד, הנה ההצלחה הזאת הגיעה, אפשר להרים רגליים ולהמשיך, ובאמת עם השנים אתה מגלה שהבן אדם הוא הכלי שמחזיק את, נגיד, הכישרון הזה שקיבלנו, הכלי שמחזיק זה הבן אדם והבית שאתה בא ממנו והחינוך שאתה מקבל, וזה מה
אני יודעת, מחזיק אותי עד היום חיה ועם עיניים פקוחות בתוך העולם הזה שלי. צניעות ולא, כן, לא לנוח על זרי הדפנה וגם לא לחפש הצלחה. אני חושבת שזה עיצה מצוינת. מי רוצה לשאול שאלה? כן, יש לך מיקרופון? יש פה? המיקרופונים הם פה, אז מי שרוצה לגשת פה למיקרופון? מהר, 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 אוקיי? אולי תעמדו אחת אחרי השנייה, כי יש לנו ממש מעט מאוד זמן, אז מהר, מהר. אוקיי, תגידי רק מי את ושאלות קצרות. שמי מרים, השאלה שלי מופנית ליהודית. מאוד מסכימה איתך שתפשיל... למיקרופון, לדבר למיקרופון. מאוד, מאוד מסכימה איתך שתפשיל טוב מתבשל הרבה זמן. מה דעתך על המסלול מהיר של כוכב נולד, כל הסלבריטאים של היום? אני אגיד לך, אין לי מיקרו בבית. אוקיי. קיבלת תשובה. לא ממש, אבל תודה. אני חושבת שזו הייתה תשובה ברורה. לא, לא, אם את רוצה אני אוכל... אני אענה לך. אם היא שאלה את השאלה, היא צריכה לקבל את התשובה. תשמעי, זה העולם של היום. זה, מה זה העולם של היום? העולם הוא מאוד נעשה קפיטליסטי, כמו שכולם יודעים, וחלק מהעניין זה הכסף שעושים מזה המפיקים, והילדים האלה שמגיעים, והם באמת נהדרים, זאת אומרת, זה מקסים אותי לראות כמה אנשים רוצים לשיר, וכמה אנשים באמת יש להם את הרצון הזה להביע, את המקום העצוב הזה שרוצה לצאת החוצה. העתיד הוא מאוד קשה בשביל כל אחד מהם, כי נגיד שכולם מצליחים, נגיד שכולם קיבלו את המזל הזה והצליח שיר אחד שלהם ברדיו, מה שאמרתי קודם, מאותו רגע הם צריכים להמשיך לטפח את הדבר הזה ולעבוד את זה, וזה הדבר הכי קשה, זה להמשיך ליצור ולהמשיך להביא שירים מוצלחים ולעשות את זה בקצב סביר שלא ישכחו אותך ו... זה, הם כוכבים לרגע וזה ליבי עליהם, כי הם כלים במשחק של מפיקים ושל עולם קפיטליסטי ושל פרסומות, ואת יודעת, זה, אני מקווה בשבילם שלפחות, את יודעת, 2% מהם יצליח לעשות מה שנקרא קריירה. תודה ותמשיכי להצליח, תודה. נהנים ממך. תודה רבה. עוד שאלה, כן. אוקיי, למיקרופון, איך קוראים לך? זו לא שאלה, זו אמירה, ברשותך. אבל קצרה. קצרה מאוד. את המנחה פנית אל היוצרות ושאלת מה העצה שיש להם לנשים צעירות בתחילת הדרך. שמי יפה כפיר, אני מדריכת טיולים ואישה של מסעות וצילומים ומילים, ואני לוקחת את כל העצות הטובות והמחזקות שניתנו כאן בשם הנשים בנות 62, שמתחילות את הפרק השלישי והרביעי והחמישי. כל הכבוד. אוקיי, אין גיל, אין גיל, כן. רינה כהן, אני רוצה להעיר בנושא הבדידות שהייתה כאן ולצטט את השופט חיים כהן עליו השלום שאמר, אנחנו באים לעולם לבד ופורשים מן העולם לבד. אם בין לבין יש לנו כמה רגעים של יחד, אלה הם רגעי החסד. אז אני מאחד לכולם שיהיה לנו כמה שיותר רגעי חסד. זה השופט חיים כהן. אני רוצה להוסיף עוד משהו בנושא החסד הזה, ואיכשהו זה חמק ממני בדיבורים שהיו כאן המעניינים מאוד. רגעי החסד הללו של היחד שנותן אמון, שמישהו באיזושהי נקודת זמן, בתוך הבית, מחוץ לבית, בתוך המיליה, מחוץ למיליה, נתן אמון, וברגע שאנחנו זוכות לאמון, אפשר, יש איזה בסיס שעליו אפשר לעמוד ואפשר ללכת הלאה, ארוך יותר, קצר יותר, עם הצלחות יותר, עם הצלחות פחות, אבל הבסיס החיוני זה האמון הזה. והאמון, אתם רואים בתוך המילה הזאת את המילה אם, אין לזה תחליף. אוקיי, שאלה אחרונה מהצד הזה. שלום, שמי עידית. השאלה שלי בתור מי שבחרה להיות אשת קריירה עם פיג'מה בבית על המחשב. עם פיג'מה? עם פיג'מה. איזה מסר אני מעבירה לבת שלי בת ה-19, שמצד אחד אני רוצה ללמד אותה להיות עצמאית ולא תלותית במישהו שיפרנס אותה, מצד שני אני גם רוצה להיות סבתא פעם, אני רוצה שיהיו לה ילדים, ושמה עושים עם... איזה מסר?
help. מה המסר? אוקיי, כן, מי רוצה? יהודי, תתחילי, ובזה אנחנו גם נסיים. הפיג'אמה היא רק לבוש. היא אינה מהות. כי כשצרויה הולכת להתראיין בטלוויזיה בעולם הגדול, היא מסירה את הפיג'אמה ושמה עליה מחלצות נאות. הפיג'אמה, זאת אומרת, אם את יושבת בבית ועושה קריירה והמהות היא שמעניין לך ועצמך על הכיסא האחד שאת יושבת למעלה מ-10 שעות בבית ואת עם ברק בעיניים, אז זה המסר שאת מעבירה לילדה שלך. כי 1,000 מילים שאנחנו נגיד לילדים לא יכולים לעלות על הדוגמה האישית הפנימית שאנחנו נותנים להם. יפה, צריה? כן, אני חושבת שכמו שאמרתי קודם, חשוב להבין שהזמן הוא גורם באמת מאוד משמעותי, אבל הוא לא בלעדי. ולכן אפשר איכשהו להשתדל לארגן את החיים כך שלא תהיה סתירה בין מה שקוראים קריירה לבין מה שקוראים אימהות ומשפחה. כאמור, אפשר לפעמים בזמן קצר ליצור משהו משמעותי, לפעמים הריכוז יותר חזק וב-30 שעות נספיק פחות. צריך להשתדל לא לוותר על שום דבר. לא לוותר, שרון. כמה ילדים יש לך? 2. 2? כן. מה את אומרת לילדה בת 19? היא עוד לא בת 19, אבל מה הייתי אומרת? אני פחות אומרת, כמו שאת מבינה, אני יותר נותנת להם להרגיש. כן, יש גבולות ומקומות שאני מדברת, אבל אני יותר מעבירה את התשוקות שלי והאהבה שלי לדבר. סיגלית, יפה. סיגלית, משפט לסיום? וואו, עוד פעם, ראשון ורסי. אני... אפרופו פמיניזם, אני איפשהו נורא גדלתי עם סוציאליזם, קומוניזם, אנחנו מתחילות וכבר חזרנו לזכור את ה-working class ואת ההתחלה הזו לעבודה ולחשוף אותה לעבודה ולאנשים האמיתיים, אני בדרום העיר, ושצריך שיהיה חסר משהו בשביל שיהיה תשוקה. אז לעורר את התשוקה זה לא... וללכת עם השתיקה שלך. אם הייתי הרבה בפיג'אמה, זה לא נראה טוב. אבל תמיד חסר משהו. זה צריך לעבוד קשה. וזהו. תשוקה ועבודה קשה. אנחנו סיימנו. תודה רבה לכן, וליהודית רביץ, ולצרויה שלו, ולשרון אייל, לא היה נורא כל כך נכון? ולסיגלית לנדאו, תודה רבה.